בהקדמה לספרו חופן חיים כותב אבא, ספר זה בא כמצגת של תמונות רבות, שזקוקות ליתר הבהרה והעמקה. ראיתי צורך להאיר את מצבם החברתי של היהודים בעיראק לאורך התקופה שחיו בה כאזרחים וכבנים נאמנים, ואת תרומתם לבנייתה של עיראק בכל מוסדותיה החברתיים. תקוותי שהצלחתי לסרטט קטע קרוב למציאות, שממחיש את האירועים במקצת מן הנסיבות המיוחדות, ומה רבות הן הנסיבות בחייו של העם היהודי כעם וכמיעוט בארץ. אבא נולד בבגדד בשנת 1921 למשפחה בת 8 נפשות. בהיותו בן 16 נפטר אביו ממחלה, ועול פרנסת המשפחה נפל עליו. באותה תקופה של פטירת אביו, בהיותו תלמיד בית ספר תיכון, פנה אל דודיו בבקשת עזרה בפרנסת המשפחה, ובהבטחה להחזרת כספם לאחר שיסיים את לימודיו בבית הספר ויחל לעבוד. דודיו סירבו לבקשתו ואמרו לו, לך תעבוד במקום ללמוד. לאבא היה רצון עז ללימודים, וכלל לא עלה בדעתו לעזוב את בית הספר. תגובת דודיו פגעה בו קשות, והוא החליט לנתק כל קשר איתם, ואף שינה את שם משפחתו למועלם, כי שאיפתו באותם הימים הייתה להיות מורה. אירוע זה עיצב את חייו, ומאותו יום הפך אבא לנער עצמאי, בעל שאיפות אינטלקטואליות ורצון עז להצליח בחייו. במקביל ללימודיו בבית הספר, עבד בעבודות יזומות. הוא נתן שיעורים פרטיים במתמטיקה לתלמידים נזקקים, הכין שקיות נייר למוכרי הגרעינים בשוק, החל בכתיבת הרומן הראשון שלו סלווה, ובעזרת אחד ממוריו בבית הספר, אף מכר ציבורים קצרים לעיתונות היומית. ואכן הצליח להתקיים ולפרנס את אמו ואחיו בדוחק עד סיום בית הספר התיכון. מיד עם סיום התיכון, בהיותו בן 19, החל לדאוג לנערים כמותו שנאלצו לפרנס את משפחותיהם. הוא יזם והקים בית ספר ערב לנערים עובדים, בו שימש מנהל ומורה. התמזל מזלי, ובשלוש השנים האחרונות, בזמן הבאתו של הספר לתרגום והוצאתו לאור, הצלחתי לראיין מספר אנשים אשר הכירו את אבא בתקופה זו, ושמחו לשתף אותי בחוויות ההיכרות שלהם עמו. ביניהם אנשים שלמדו ולימדו בבית הספר. יוסף בבאי, שאני שמחה שהוא הגיע היום, תודה רבה, מורה בבית הספר זה, מספר, מאיר היה אהוב התלמידים. יום אחד התגלתה מחלוקת בין המורים, ומאיר החליט שהוא עוזב את בית הספר. התלמידים שאהבו אותו מאוד והתנגדו לעזיבתו, נעלו את שער בית הספר, עמדו בפתח והפגינו נגד העזיבה כשהם צועקים מאיר אפנדי, מאיר אפנדי. ואכן, בדיוק הופיע מאיר, התלמידים רצו אליו, הרימו אותו על כתפיהם וצעקו יאיש מאיר, יאיש מאיר. אבא לא עזב את בית הספר. החיבה והתמיכה שאותה קיבל השפיעו על הלך רוחו והחלטתו להישאר. תלמידו יוסף דורי מספר, מאיר לימד אותנו שפה ערבית והיסטוריה. השיעורים שלו היו מאלפים ביותר והסבו עונג לתלמידים אשר שתו דבריו בצמא. הוא נהג לצטט בתי שירה מגדולי המשוררים, ואנו התלמידים קיננו בו על הידע הרב והזיכרון שלו בעל פה לפואמות. באותה תקופה החל אבא לעבוד בבנק אל-רפידון, שם הגיע לעמדת ניהול בחירה. הכתיבה הספרותית ועיתונאית היו חלק מיומו. הוא פרסם מאמרים פוליטיים וסיפורים בעיתונות העיראקית היומית. ובשנת 1948, בהיותו בן 27, החליט יחד עם חבריו להוציא עיתון בבגדד, אל-בריד אל-יומי, דואר היום. באותו זמן הוא היה היהודי היחידי בעיראק שהעז לבקש רישיון מהממשלה להוציא לאור עיתון יומי פוליטי. בראיון שנערך עמו באפריל 1963, מספר אבא, הסיבה להחלטתי להוציא עיתון הוא המצב החברתי והמדיני ששרר אז בבגדד ושקדם להקמת מדינת ישראל. האווירה, הפחד והפוגרום שעברו יהודי בגדד דחפו אותי ואת חבריי להוציא עיתון ולפרסם בו את עמדתה של העדה היהודית בעיראק, מעמדה וזכותה. וכל זה בתקופה של שנאה נגד העדה היהודית שהתבטאה בהפגנות, איומים ומאמרי השטנה בעיתונות. לתהליך הוצאת העיתון התלוותה בעיית המימון. כדי לממן את הוצאת העיתון, הוא וחבריו פנו למספר מוסדות יהודים דתיים, אבל נכשלו,
ולכן נאלצו לממן את העיתון מכספם הפרטי. העיתון אל-בריד אל-יומי יצא לאור ב5 באפריל 1948, והמשיך באופן רצוף ל28 גיליונות יומיים. אבא מספר כי נרמז לו ממקורות שונים שהשלטונות חושבים להפסיק את העיתון ולאסור אותו ואת חבריו. אבא נאסר ב6 במאי 1948, בשעה 2 בצהריים, לאחר שסיים את עבודתו בבנק אל-רפידון. חיכו לו בחוץ 2 אנשים ולקחו אותו למעצר. ב8 במאי הוא נשפט ונדון לשנת גלות בכפר השיעי בדרה, מרחק ימים מבגדד על גבול איראן. הספר חופן חיים עוסק בזיכרון ההיסטורי של אבא על תקופת מעצרו, משפטו, הגלייתו ומאסרו. הספר הוא זיכרון של כמה ימים, מהלך נסיעה מבגדד לבדרה, בהם אבא משתף אותנו בחוויית המעצר, האנשים בהם פגש בכלא, בחבריו, בסוהרים, השופטים, תוך כאב הפרידה שלו ממשפחתו, מהעיר בגדד והנער שלה. הספר גדוש בתיאורים מרגשים המתארים באופן מדויק ורומנטי את האנשים בהם אבא נתקל בבית המעצר. אני רוצה להקריא קטע מתוך הספר. רגלי נתקלה במשהו בטרם התרגלו עיניי לאור חלש, אשר העיר על תא המעצר מן התקרה. שמעתי קול רפה, מבקש ממני בעדינות להיכנס לאט. בכניסתי המבולבלת נתתי מקלה לרגליו הפשוטות לפנים של יהודה. הלכתי בזהירות, חבריי אחריי, כשקולו הרפה והשלב של יהודה מנחה אותנו. עברנו את הדוחק, כמה ערימות, מהן מי שדיברו ומהן מי ששקעו בשינה עמוקה, וחיפוש אחר מיטה ריקה. מצאנו אותה בפינה הרחוקה והשלחנו עליה את גופותינו התשושים. עינינו החלו להתרחב בערובותיהן ולהסתגל אט לאורו של המקום, עד אשר נגלו לנו הדברים בבירור. ראיתי תא רחב ידיים, יותר מ4 מטרים לאורך ו2.5 מטרים לרוחב. התקרה הייתה גבוהה מאוד, ובה נצנצה נקודה עגולה מאירה במרכז. זהו האור החלש, אשר מאיר על העצורים יומם ולילה. הרצפה הייתה מלאה מיטות, בשתי שורות מקבילות, והיה חלל צר ובו 2 דליים בשביל שתן. התחלתי להעביר מבט עובד עצות בין הערימות האנושיות הרבות, שמילאו את המקום לכל רוחבו. החל מן דלת הכניסה, שם שכב יהודה ששבת רעב, ועד 2 דליי השתן, שם שכבנו אנחנו. הספר לא הושלם, אבא תכנן ספר עם 2 חלקים, בדרכי למעצר ובבדרה. הוא הצליח להשלים רק את החלק הראשון וכמה דפים מהחלק השני של הספר. ריצ'רד שמש, חברו ושותפו של אבא בהוצאת העיתון, שהה עמו שנה בבדרה. בראיון עמו סיפר לנו את סיפורי בדרה חסרים לנו כל כך בספר. ריצ'רד מספר שכפר בדרה כולו היה רחוב אחד ראשי, של כמה חנויות מסחר, בשר, דואר, מכולת, ספר ועוד. כל האסירים השכינו בכמה בתי מגורים, 6 אסירים בדירה. בכל דירה ניהלו אסירים משק בית. הם קיבלו משכורת מהממשלה ובמשכורת זו קנו מזון, שלחו דואר והתקיימו. בבקרים הם נהגו ללמד את הנערים בבית הספר העממי, ובערבים בשעות הפנאי נהגו לשבת בצוותא וללמוד. את השהייה בבדרה כינה ריצ'רד אחת השנים היפות בחיי. מיד עם שחרורו מהמעצר עלה אבא לישראל. בישראל הוא מתחיל פרשת חיים שנייה. הוא החל לעבוד באוניברסיטה העברית כלבורן בבית הספר לרפואה, ובמקביל לעבודתו באוניברסיטה החל ללמוד משפטים. הוא סיים את לימודיו ב-1960, ובאומץ רב פתח משרד לעריכת דין. בראיון עמו בתוכנית הרדיו על הוואוקי, לפי טעמי, השאלה הראשונה שנשאל הייתה, אילולא היית עורך דין, מה היית רוצה להיות? תשובתו הייתה, עורך דין. למה הוא נשאל? ותשובתו, הסיבה היא שלדעתי מקצוע עריכת הדין מחבר בין האנשים. אני מתכוון לסוגיות אנושיות, לבעיות כלליות ולהנחיה. פרט לכך שמקצוע עריכת הדין הינו הכרחי לשם הקפדה על החוק וכדי לחיות בשלום עם האנשים. באותו רעיון מספר אבא שלא ישכח לעולם את הבכי שלו כאשר קיבל תואר שני במשפטים. והמראיין אומר לו, מן הסתם מתוך שמחה, ואבא עונה, תתפלא, אבל זה היה בכי של צער,
לא של שמחה. צער על כך שהוא בא באיחור של 10 שנים. למעשה, אתה יכול לקרוא לזה דמעות של סבלנות. אבא ראה במקצוע עריכת הדין שליחות אישית, אחריות לרווחת הכלל וטיפול ברווחת הפרט. יותר מכל אהב אנשים, ברחוב, בבית, בין חברים ומשפחה, היה תמיד הגורם המחזק, המפשר והתומך, עמוד התווך המאחד את כולם. הוא תמיד היה פנוי לשאלה, בקשה או עזרה לכל אדם, חבר, בן משפחה שפגש, ותמיד מצא את הדרך היצירתית והמיוחדת לו, כדי שאף אחד לא ירגיש שזו טרחה או מטלה, וכל זאת בכבוד לזולת ובנדיבות רבה לסובבים אותו. לאבא היה חוש הומור, הוא נהג לטבל את שיחותיו בבדיחות, משלים ומעשיות, אשר הראו בבירור את חוש הצדק שלו והדאגה לרווחת הציבור והפרט. והנה משל שאותו סיפר אבא באחד מראיונותיו. באחד הימים התווכחו הזמיר והעורב למי משניהם יש קול יפה, ורבו. לבסוף הסכימו למנות לבורר את הראשון שיעבור לידם. במקרה עבר חזיר, אז הם פנו למשפטו. החזיר הסכים בתנאי שלמי שלטובתו יפסוק ינקר את עין חברו ויעקור אותה. שניהם הסכימו, כאשר הזמיר בטוח בקולו המקסים. אולם הזמיר הופתע לשמוע את החזיר אומר שקולו של העורב יותר יפה. הוא מצווה על העורב לעקור את עינו של הזמיר כפי שהוסכם. כאן החל הזמיר לבכות מרה, והעורב שאל אותו, יקירי, אתה בוכה על עיניך שאותה אני עומד לעקור? השיב הזמיר, כלל וכלל הוא ידידי, אני בוכה על כך שהסכמתי שהחזיר יהיה שופט. מוסר ההשכל ברור, על השליטים לא לשחק בתפקידם עם בני אדם העלולים להיפגע ממעשיהם שלעיתים הם גורליים לחייהם. החוש החזק לצדק, אהבת האדם, אישיותו מיוחדת ובקשות העזרה הרבות מקרב קהילת יהודי עיראק בירושלים, הביאו אותו בסוף שנות ה-60 להקים רשימה בשם עולי בבל ולהיבחר למועצת עיריית ירושלים. אבא לא זנח את הכתיבה אותה אהב. הערבית שפת אמו היא השפה בכתב, קרא ושמע מוזיקה. בקיאותו הרבה בהיסטוריה, התרבות, הספרות והשירה הערבית נתנו את ביטוים בכתיבה. בין עשרות החומרים שנשמרו בידי המשפחה, מצאתי סיפורים ושירים לפי מיטב המסורת הרומנטית הערבית, שקריאתם העלתה דמעות בעיניי. אבא היה אדם חרוץ. בכל בוקר היה מתעורר בשעה 5, ועל כוס קפה שחור היה מתחיל לכתוב. במשך כ-20 שנה הוא פרסם מאמרים בעיתונות הערבית-ישראלית. הוא התמנה לפרשן מדיני בכל ישראל בערבית, ובכל אותם שנים הגיש את תוכנית הרדיו שלו תגובות חטופות. הוא תרגם מעברית לערבית את ספרו של דוד ציטון, ירושלים בהיסטוריה של עם ישראל. היה לו כושר עבודה בלתי רגיל, בין עבודתו כעורך דין, כתיבתו עיתונאית, עריכה והגשה של תוכנית הרדיו שלו, ובין הקדשת זמן לרעייתו וילדיו, מצא גם זמן לפעילות למען הציבור, עיסוק במעשה צדקה בשקט ובצנעה. אבא נפטר לפני 34 שנים והשאיר חלל עבורנו. בכל אותם השנים לא נגענו בפצע השכול ולא חיפשנו מענה לשאלות הרבות אותן שאלנו בליבנו. החלטנו שעלינו לשים בצד את האבל ולחפש את החיים. מאחר והיינו 3 אחים צעירים, קיבלנו החלטה אישית שלא ניתן לעבר להשפיע על המשך חיינו. למדנו באוניברסיטה והגענו לתארים מתקדמים, ניסינו והקמנו משפחות, פתחנו בקריירה מקצועית ומכובדת. לא הכרנו את סיפורי אבינו ולא הכרנו את קורות חייו, מאסרו, כתיבתו, קשריו עם אנשים ועוד. לצד זה מגיע שלב שבו העבר אינו רק כאב, אלא יסוד מוצק לצמיחה, גדילה ובניית עתיד שבו דמותו של אבא והזיכרונות ממנו מאירים את הטוב שבחיינו. ועתה הגיע זמן זה. המסע לתרגום כתביו של אבי, רעיונות עם אנשים ובני משפחה, חיפוש מתמיד בספריות וארכיונים הביאו להוצאתו של חופן חיים, וכמובן שיתוף הפעולה והתמיכה הרבה של משפחתי, אמי, אחי ואחותי. קיבלנו את חופן חיים, אחי משה, אחותי מיכל ואני, וקיבלתי לחיי שמחה, הבנה, תקווה ואהבה. תם ונשלם הספר, בזה הסתיים המסע שלי בעשיית הספר. מעכשיו מורשת אבי חקוקה, שחור על גבי לבן ונשמעת בין אנשים.
ילדיי שלי סופגים את המורשת ונהנים ממנה. אבי מלווה אותי בכל דרך שאפנה.